טוב אז חברים, הגעתם לסרטון חדש שלי, אני גנזי, והיום רגע בוא נלך קצת על משחק, איזה תקלה קרתה לנו, אבל היום אנחנו משחקים במשחק פורטנייט, כמובן עם דה פלאש, אבל האתגר המיוחד שאתם רואים למעלה שכתוב אתגר פורים, אתגר, לא אתגר, אתגר פורים, ועל מה האתגר? אז בואו פשוט תראו. יש לי את המסכה הזאתי, קסדה, ואני צריך גם בלי אוזניות וגם אני לא רואה כלום, שתבינו איזה קשה זה. אתם רוצים אני אראה לכם. בינתיים מתחיל משחק, אני רק אראה לכם, אבל... מה יש לנו פה? רק שנייה אחת. אוקיי. איזה נוב? איך אני מפלנו בזה? היה. אוי. איי! Ooh, my man, it going with Dale. Opa. בטוח. מותר. ביי. אוי! מי זה? אוקיי. חמודיק. בוא לבוא. בוא. אתה גבר תבוא. קיבלתם מלא הילים. אני בא לפרוץ. אותך. היי. מה תעשה? מה חמודיק? חמודי, אתה מפוצה על פודי, תודה לי. פה? עכשיו הכל ברור. נמצא איזה סנאי פתוח. יו! זה לא פגע בו. אוקיי. חמודי, לא תדע לך כסף, מה בא לי? תילחמו, ואז אני אבוא לכם מהצד. נראה לי שהם מתחמים, נכון?
גרוע. לא! לא מאמין לך! איך מקום שני? לא! צעה משחק טוב, יואו, לא מאמין לכם. וואי וואי, איזה באסה, איזה באסה. וואי, זה היה קרוב אבל. ועוד זה, תחשבו שאני גם בלי אוזניות. וגם... מאוד ככה. יואו, יואו, יואו. וואו, זה משחק טוב יחסית. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. תנו בלייק חברים, סרטון טוב, סרטון טוב. מי שלא נרשם לערוץ, כדאי לכם להירשם, ערוץ טוב. יודעים פייסקם, מה. אז נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.